לפני הכל, לפני שעה קלה, בבית המשפט העליון היה לנו ניצחון גדול בבג"ץ פקודת המשטרה שהגישו יואב סגלוביץ' ומיקי לוי בשם יש עתיד. בג"ץ פסל את הסעיף בחוק שמתיר לבן גביר להתערב בחקירות ותקע חלק מהניסיונות שלו להשתלט על המשטרה. הוא כמובן ימשיך לנסות ואנחנו כמובן נמשיך להיאבק. אחד הדברים שהמהפכה המשטרית עושה הכי טוב זה מיתוג. השימוש שלהם בשפה הוא גאוני, הם מצליחים לבלבל פעם אחר פעם את הציבור. הטריק שלהם הוא זה שהם משתמשים במושגים של הדמוקרטיה נגד הדמוקרטיה. כשיריב לוין יצא עם המהפכה המשטרית בנאום המקורי שלו בינואר 2023, הדבר הראשון שהוא אמר זה אני יוצא למהפכה המשטרית בגלל הידרדרות האמון במערכת המשפט. הוא לא אמר באתי להחריב את מערכת המשפט, הוא אמר אני דואג למערכת המשפט. כל מה שאני עושה, אני עושה כדי לעזור לה. זה נשמע מצוין עד שאתה נזכר שהאמון במערכת המשפט הידרדר רק מסיבה אחת. בגללו. בגללו ובגלל החברים שלו. הוא וחבריו אמרו לציבור שוב ושוב במשך שנים, מעל כל מסך ומעל כל במה, שאסור לסמוך על מערכת המשפט. אמרו שהיא פוגעת בביטחון, אמרו שהיא עוזרת לנוח'בות, אמרו שהיא פוגעת במשילות, אמרו שהיא מסוכנת ובעייתית והיא הבעיה מספר אחת של מדינת ישראל. ואז אחרי שהוא גמר להגיד את כל זה הוא התלונן על הפגיעה באמון של הציבור במערכת המשפט. אתה גרמת לה. הדבר הבא שיריב לוין אמר זה שהוא יוצא למהלך הזה כדי להגן על הדמוקרטיה. הוא יצא להתקפה שמטרתה לחסל את הדמוקרטיה הישראלית, את חופש הביטוי, את הפרדת הרשויות, את עצמאות בתי המשפט, ואז הוא אמר לציבור שהוא עושה את זה בשביל הדמוקרטיה, שזו הדמוקרטיה. וחלק גדול מהציבור התבלבל. אנחנו אומרים שאנחנו מגינים על הדמוקרטיה, וגם נתניהו ויריב לוין ורוטמן ואמסלם וקרי אומרים שהם מגינים על הדמוקרטיה, אז מי באמת מגן על הדמוקרטיה? והבלבול הזה הוא המטרה. זה מה שהם עושים. מנסים לבלבל את הציבור, בסוף איכשהו הכל הופך להיות רעש. כולם אומרים אותם דברים, והאדם ברחוב אומר לעצמו, אוקיי, אין לי תואר שני במשפטים, ואין לי כלים לשפוט את זה, ואני לא יודע מה נכון ומה לא נכון. עומד יריב לוין, בן אדם עם משקפיים וחליפה, נראה מהוגן ושמרני, ואומר, אני מצטט, לא עוד מצב שבו השופטים בוחרים את עצמם בחדרי חדרים. ואז האדם אומר לעצמו, זה באמת נשמע לי לא בסדר שהשופטים בוחרים את עצמם בחדרי חדרים. וזה נשמע קונספירטיבי ולא רצוי ולא ראוי. ורק יש בעיה אחת, השופטים לא בוחרים את עצמם בחדרי חדרים, אין דבר כזה, אין מצב כזה. יש ועדה לבחירת שופטים, יש בה חברי כנסת, יש בה את נציגי לשכת עורכי הדין, שר המשפטים יריב לוין עומד בראשה, יש בה חברי כנסת מהקואליציה, אפשר לאהוב אותה, אפשר לא לאהוב אותה, זה לא בחדרי חדרים. אומר יריב לוין אתמול בכנסת, בית המשפט לא יכול לפסול חוקי יסוד. וזה נשמע הגיוני, מה פתאום שבית המשפט יפסול חוקי יסוד? מה שהוא לא אומר זה שהוא בעצמו, במו ידיו, הרס את מעמדם של חוקי היסוד. רוצים שדרי יוכל להיות שר, אחרי שבמסגרת עסקת טיעון הוא הבטיח שהוא פורש מהפוליטיקה. משנים חוק יסוד. באופן טבעי אמר להם בית המשפט, לא לכך נועדו חוקי היסוד. הם עניין רציני שמחייב דיון רציני. אז התגובה שלהם הייתה זעקות שבר, שתראו איזה חוצפה בית המשפט מתערב בחוקי יסוד. יריב לוין הוא לא היחיד כמובן, זו שיטה. אותה שיטה גורמת להם למשל לקרוא לחוק ההשתמטות והסרבנות חוק הגיוס. לקרוא לחוק שמתיר עבריינות של ח"כים חוק החסינות. שר התקשורת שלמה קרעי רוצה לפרק את תאגיד השידור, לסגור את רשת ב' כי הוא נמאס לו לשמוע את אריה גולן, להשתלט על מדידת הרייטינג ולהעביר את כל הכספים האפשריים לערוץ 14. וכשהוא מתראיין, הוא התראיין על זה, הוא אמר, גם זה ציטוט, אני נותן את חופש הביטוי הכי גדול שיש.
שזה אגב משפט מופלא, אני נותן את חופש הביטוי הכי גדול שיש. כי דוקטור קרעי כנראה לא היה בשיעור, שבו הסבירו שחופש הביטוי הוא לא משהו שהממשלה נותנת לנו, ולפיכך היא לא יכולה לקחת אותו מאיתנו. קרעי אמר את זה כי הוא מנסה לבלבל את הציבור. אנחנו אומרים שצריך להגן על התקשורת החופשית, והוא אומר שצריך להגן על התקשורת החופשית. אנחנו אומרים שחופש הביטוי הוא קריטי, והוא אומר שחופש הביטוי הוא קריטי. והדרך שלו לסייע לחופש הביטוי, היא לסגור אותו. הגיע הזמן שנתמודד עם זה. המאבק נגד המהפכה המשטרית הוא קודם כל מאבק על התודעה. והתודעה נקבעת בידי השפה, ואנחנו צריכים לוודא שהם לא מצליחים לבלבל את הציבור. זה קשה, אבל אפשר לעשות את זה. כשהתחילה המהפכה המשטרית, ישבתי בלא מעט פגישות, שבהם דנו בשאלה, איך נסביר לציבור דברים מורכבים כמו עילת הסבירות, כמו הוועדה לבחירת שופטים. ואז קרה דבר מופלא. יצאנו לרחוב, הלכנו להפגנות, והתברר שהם כבר יודעים. הציבור הבין שיש פה איום ממשי, וישב ולמד והבין בעצמו, ולימד את עצמו, זה היו באמת ההפגנות הכי משכילות ומיודעות שראיתי אי פעם. הם בנו על זה, אנשי המהפכה המשטרית בנו על זה שהציבור מטומטם והתברר שהוא לא. מתברר שהוא מבין שהסוגיות האלה קריטיות לחיים שלו, והוא מבין שאם לא תהיה פה דמוקרטיה, לא יהיה פה אף אחד שיגן עליו מפני עריצות השלטון. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, זה שוב לסייע לציבור ללמד את עצמו. כשהם מביאים שוב לדיון לכנסת את החוק לשינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים, אנחנו צריכים לוודא שהציבור מבין שזה לא השם הנכון. השם הנכון צריך להיות החוק לריסוק בית המשפט העליון. אנחנו צריכים להסביר לאזרחים שמטרתו היחידה של החוק הזה היא לאפשר ליריב לוין ולנתניהו למנות את שופטי בג"ץ. יריב לוין רוצה למנות שופטים של הימין הקיצוני, ונתניהו רוצה למנות את השופטים שידונו בערעור שלו אחרי שהוא יורשע במשפט. החוק עבר קריאה ראשונה, אם החוק הזה יעבור לא יהיה יותר בית משפט עליון במדינת ישראל. וכשחנוך מילביצקי יפה אמרת, מביא את החוק לשינוי התשלומים ללשכת עורכי הדין, אנחנו צריכים לקרוא לילד הזה בשמו. זה לא חוק שעוסק בתשלומים. זה לא דיון טכני על דמי חבר. זה חוק שנועד לרסק את הלשכה כנקמה על זה שהמועמד שלהם הפסיד בבחירות לראשות הלשכה. הם לא רוצים לפטר את היועמ"שית כי היא מפריעה להם לעבוד, והם רוצים לפטר אותה כי היא לא מאפשרת להם להלבין עבריינות. היא לא חושבת שתפקידה לנקות אחריהם, לא כששרה נתניהו מטרידה עדים, ולא כשבן גביר הופך את המשטרה לזרוע של מפלגה פשיסטית. את זה תפקידנו להסביר לציבור. זו עבודה קשה, ואנחנו צריכים לעשות אותה ביחד. עד היום הצלחנו לעצור אותם, לא בכל, אבל בחלק גדול מהדברים. אבל הם ימשיכו לנסות להפיץ שקרים ולנסות לבלבל את הציבור, והם צריכים לדעת שאין לנו שום כוונות לוותר. אנחנו נמשיך להילחם יחד נגד מחריבי הדמוקרטיה ומחריבי המדינה. ואני מסיים כמוך, ולא נשקוט ולא ננוח לעולם עד שנחזיר הביתה את החטופים שלנו. תודה רבה.